3, 2, 1, צאו לדרך. רבע דקה. שלב אוטונומי מסתיים ללא אבובים לברית האדומה שהייתה קרובה 19:43 כמעט עושה את זה. אנחנו מוכנים להוציא את השלב השני לדרך עכשיו. אני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם לזכריא's אנג'לס 2-2-3-0 לברית האדומה. הרובוט שלהם והקבוצה נקראת ככה על שם המנטור שלהם, המורה הרוחני זכריה שנמצא כאן באולם. תנו לו כפיים, מגיע לו. בית הספר הנדסאים הרצליה 1577 סטימפאנק. שימו לב גם גפילטה בוט של זכריא's אנג'לס. החבר'ה האלה כבר מוכנים לפסח, ואני רואה כבר 4 אבובים ברצף של הברית הכחולה. לאדומים כרגע אבוב אחד בלבד, ובינתיים הכחולים פשוט מוחצים עם אבוב שישי 19:43. הנטים מתנגשים כאן בדפנות הזירה, הבטריות שלהם משתלשלות אל מחוץ לרובוט, והנה כבר אבוב שישי בחסות 1577. סטימפאנק עושה את זה ומקפיץ את הקהל. תהיה לנו כאן תוצאה גבוהה. שאלה גדולה אם ב-27 השניות שנותרו הקבוצות יצליחו גם להרים את הרובוטים באוויר, מה שייתן להם הרבה נקודות. הנה אבוב כחול נוסף. 22:30 הנדסאים הרצליה מנסה להתקרב עם ספוילר שחור, אבל מאמץ הגנתי אדיר של 22:16 שמונע ממנו את הגישה למתקן, והמשחק הזה מסתיים